נעים, אני אילת ראש הצוות של הכנסת. ברוכים הבאים, כמה כיף לנו לראות אתכם. כיף להיות. אתם רוצים אולי להצטלם כאן? ברוכים הבאים, טוב שבאתם. מצפים לכם פה. תודה רבה, יש לנו איזה חוק שאנחנו צריכים לדבר עליו. יאללה, דברו איתי. אנחנו על הבגדים צריכים לדבר. נו? חוק לבוש במדינה שכולם חייבים להתלבש בצורה מסוימת. כמוכם. כן, כן. קרנבל פה, כמו בסאו פאולו. בכנסת ישראל מסתובבים אמנם לא מעט אנשים צבעוניים, ועדיין, לא בכל יום, תראו שם את סטטיק ובנאל. רמה גבוהה. דפוק לו בדלת, נראה פה. צעיר שכדאי להכיר, ואין זו... שר האנרגיה. אנרגיה יש לי, לא צריך. תחבורה והבטיחות, נושאים מספיק, לא צריך. הגנת הסביבה, זה דווקא חשוב. זה טוב, כן. הגענו, אנחנו בקשרי חוץ. כן, זה אנחנו. תודה רבה. או, לפחות דברים בריאים. זה אחי, זה כריכים שעברו מגנומטר. קודם כל, כמה דברים, כמו שסטט אומר, שאי אפשר לעבור לסדר היום. תעבירו לפה את הבגלה. וגם פותחים נכון, המקום הכי חם, המזרח התיכון. מדינה קטנה, סטטוס תמיד, הביא כבר אגם בתל אביב. מה קורה? מה שלומכם? חוגגים 70 שנה לכנסת ישראל, זה רציני. זה שהגעתם להופיע בכנסת, מבחינתכם זאת תשובה לכל המצקצקים? לא משנה איפה נופיע, מי שמצקצק, יצקצק. ראיתם את מה שאמר לכם עתי כספי? חריף איתך כמו קייפיריניה! בעיניי זה גיבוב של שטויות. בסדר, הוא אמר כמה מילים פורטוגזי. אבל בואו נדבר רגע על העברית. זו העיר שכדאי להכיר, ואם כבר הכרתם, תתחילו לשיר. הוא אמר, הכרתם, זה נורא בעיני. לקלקל את העברית זה כבר פשע. זה לא הכרתם, זה הכרתם. באמת, אני אומר לך, אני לא מקשיב למה שאומרים. אני מקשיב את האמת. מה, העניין הזה עם ההכרתם? מעצבן אותי, חורה לי. מה חורה לך? חורה לי. בא לי לחזור אחורה ולתקן את הטעות. כן, עברית חשובה לי. לא חייבת לי כלום. לא רק העברית על הפרק, גם האנגלית. בחודשים האחרונים סטטיק ובנאל והמנהלים האישיים שלהם מתכוננים להשקת הקריירה בארצות הברית. אנחנו טסנו להופעה, נקראנו על ידי יואב ואורון, ללובי של המלון. יורדים למטה ללובי, יש משהו מאוד רציני להגיד לכם, זה... יש... שר מתן. אדם יקר, קוראים לו חיים סבן, שמעתם עליו? אנחנו כזה... אוקיי... אז הוא התעניין בסטטיק ובנאל, ככה זה מתחיל, אתה יודע, אתה כזה... הוא התעניין. מה? זה אולפן אגדי, כי... זה אומר הכל. כשיש לך אחד כזה על הקיר, אז הכל סבבה. אלישה קיז, בריטני ספירס, וויקנד, סטטיק ובנאל, לא, עוד לא. הוא גם ידוע בתור אחד שתפס דברים ברגע הנכון, כשהם עוד לא היו גדולים, והפך אותם להכי גדולים ever. ומישהו כזה שם עליך עין, זה גם אומר לך, ריגרדלס מה שיקרה פה, הוא יש לו את החוש. אבל אתה לא יכול לקחת קרדיט לאורון על דבר אחד, שאנחנו התחלנו, ואמר לנו, אני רואה חוז. אחרי שהוחתמו על חוזה יוקרתי בחברת התקליטים Capitol Records, הם הקליטו את To Do Bomb באנגלית, וצילמו קליפ חדש בלוס אנג'לס. Hey, how are you? Nice to meet you. Welcome to the tower. Hey, nice to see you. How are you? You'll go down and see Studio A and you'll see Nat King Cole's piano and Frank Sinatra's microphone. Everything's still preserved. משהו מפחיד בנקודת הזמן הזאת? אותי לא מפחיד. אותי מפחיד. אני לא מכיר את השוק שם. וכמה שהייתי שם ובאמת שהתערבבנו, באמת. אבל לא מרגיש מוכן, לא מרגיש שאני יודע מה קורה שם. למה אם אנחנו לא מספיק טובים לשם? למה אם יש בילדה פוגזה מדי? בוא נהיה אמיתי, זה לא אתה בסופו של דבר מחליט. זה נטו הקהל. אוקיי, מה שצריך לקרות יקרה. נניח תפו תפו, זה מצליח לכם בגדול שם בארצות הברית, ואתם הגל גדול של המוזיקה, אתם עוזבים את ישראל? אני חושב שאנחנו נחיה על הקו. תשמע, זה קשה לעזוב את המדינה. חוץ מזה שאתה מצליח פה כרגע, אני אגיד לך את זה בסדר. אני גדלתי פה, זה החיים שלי. כנות. באמת. שנינו מאוד אוהבים את ישראל. ממש. מאוד רוצים להישאר פה כל החיים. אני רוצה שהילד שלי יקבל חינוך ישראלי. אבל אי אפשר לשלול את העובדה שאולי זה יכריח אותנו לעבור. אני יכול להגיד לך דבר כזה, אני אנסה להיות כמה שאתה בישראל. כן, תמכתי. אם אתה כבר מגיע לליגה הבינלאומית, אתה לא יכול עכשיו אחרי זה ללכת להופיע בבר מצווה בחדרה. למה לא? מחר בבוקר יש לנו בת מצווה ברעננה, וגם קואצ'לה.
אז קואצ'לה נדחה. ובחזרה ללוז הצפוף של הצמד כאן, בארץ. תודה רבה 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 לכם! העייפות עולה לי, אני מת. תראה נשמעות של העייפות יהיה. הכי קטן עלינו. אבל זה קטן עלינו, אתה תראו אותי על הבמה עכשיו בחתונה, מסכן החתן. אני אפילו לא קצת אהב, אני לא מצליח... לפעמים אני כל כך לא מצליח להירדם שאני הולך הביתה, מופיע עוד פעם אחת לעצמי והולך לשם. יו דוגל, יש מצב שאתה נותן לי משהו כזה? בוא. אתה רוצה לעשות במקומי? כן. אם פעם הייתם שומעים את השירים שלהם רק עם הילדים שלכם, היום גם אלה שעברו את גיל 20 יכולים להרשות לעצמם להנות מסטטיק ובנאל. מי הכי יפה בכל העיר? גם מי שחושב שהמוזיקה שלהם היא גיבוב של שטויות, לא יכול להתעלם מהמהפכה שהם עשו במוזיקה הישראלית. למשל, הם מעולם לא הוציאו אלבום, השיטה שלהם עובדת אחרת. אחת לכמה חודשים מוציאים שיר חדש, וידאו קליפ מושקע, עושים הרבה רעש. היקונו היקונו, זה עומד לקרות ביום ראשון. תסביר לי, איך כל פעם לפני שהם מוציאים שיר זה כזה טרפת? צוברים צפיות ביוטיוב. 266,000 צפיות לקליפ חדש של סטטיק ובנאל שעלה ליוטיוב הבוקר בשעה 10. והלהיט החדש מזמן עוד הופעות, בר מצוות, חתונות, במות עירוניות שפתוחות לקהל הרחב. הכל הולך. המתנה האמיתית שהייתה לנו, זה שהתחלנו גל. בכל מיני פנים. בפן הזה, בפן של הקליפים, שמוצאים שירים קליפ היום, בקליפ מושקע גם, כאילו יש איזשהו רף להגיע אליו. והתלבושות, היום כולם יותר מייזים. התחלנו איזשהו, אגב, גם את הפופ הזה, אתה רואה הרבה זמרים כאלה פתאום, שלא היו. שלא היה כזה דבר כשאנחנו התחלנו. עכשיו אני מרגיש זקן שם, אמרתי, לא משנה. Welcome. אתם מבינים דבר או שניים במוזיקה? יצא לנו. תראו לי מה הפייבוריט שלכם. R.S. איזה מדהים שהדברים האלה כאילו כמעט נכחדו, ועכשיו כאילו הם עולים 190 שקל, זה כאילו פי משהו מדיסק. מייקל, אתה רוצה למצוא? אני מוצא לך את הקינג עוד שנייה. מייקל ג'קסון, הנה הוא בן בן. רוצה לראות מה אני אוהב? אני אמצא את זה באימא. נוסעתי את הביץ' בויז, ואני רוצה למצוא סרפינג USA. אחד הסינגלים שאני הכי אוהב. היום אין כבר כאלה. פתח. תקליטים או כמו שימי? גם וגם, פתח איזה כמו אבא, ואין כמו... פתח איזה תקליטים. סטאר בוי. איזה איחוד, איזה ריגוש, איזה ריגוש. מבין איפה קיבלת את השיער? היי שמי, לא ראיתי לך הרבה זמן. יש הגשש, שזה גם אגב מאבא, אני שומע מלא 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 הגשש, אז גם מזה אני חצי מזה דבלת. נהלו, זה רדיו? ודאי ודאי, איך קוראים לצ'ופצ'יק של הקום? זה, עכשיו זה פאנץ' שאתה לא יכול להשתמש בו עם אנשים בגיל שלי, אתה מבין? זרבוביתי, הוא בהטייה, זרבוביתו, זה... הם כזה, אתה יודע, צרצרים. החשק הזה שיש לי בחנות הזאת, לא לשלוף גם אלבום של סטטיק ובנאל? לא, בא לי, בא לי. אבל אין, זה דור אחר. אני רוצה, אני רוצה שיהיה לי כזה. בעיקר כי אבא שלי לא יודע להשתמש ביוטיוב. זה עיקר. אבל אני ממש רוצה שיהיה לי משהו פיזי. השבוע הם עשו צעד משמעותי בקריירה שלהם, והאמת היא שקשה להאמין שזה הגיע רק עכשיו. בפעם הראשונה הם פתחו קופה בישראל, כלומר זו הפעם הראשונה שהקהל שלהם נדרש לשלם להם כסף ולרכוש כרטיסים כדי לראות אותם על הבמה. עוד פעם, 5, 6, 7, כאילו העולם הוא רק שלי ושלה. איך זה קורה רק עכשיו? בחול כבר היו קופות פתוחות. היה בצרפת, בארצות הברית, במקסיקו. אבל סטטיק ובנאל כסטטיק ובנאל, לא מכרנו כלום. הדבר השני שקרה, זה הרפרטואר. לקח זמן להגיע לזה. נכון. דבר שלישי, ולדעתי הכי חשוב,
הניסיון, דיברנו קודם על המכונה המשומנת הזאת, שהסתתיק בבנאל הרבה מאוד אנשים. זה היה צריך להגיע לרגע הזה. אז זה היה רגע שכולם יש להם את הניסיון להרים את זה ביחד. איך שמעת ריקוד? יחסית סבבה, אבל האינרים האלה נופלים. בבנאל שמעת טוב? שנופל לי האינר הרמה. כל הזמן הרגשתי שיש לצמד הזה איזה וייב בינלאומי, צבעוני, משוגע, חצוף. כאילו הם מייזים הזוג הזה, הם מייזים לעשות דברים אחרת. תהיו מפוקסים, תשנו טוב בלילה, הכי חשוב, כי מחר יש לכם יום ארוך ואני צריך אתכם חדים. מה שנורא אהבתי זה שעושים מופע פופ בהיכל מנורה. לקחת ככה צמד שמביאים איזה משהו אחר באמת, ומנסים להביא ככה את הדבר הזה למקומות קצת מעבר למה שיש בארץ. זה נראה מצוין. בין! הלו, אבא? אבא, אתה בקופות? צחקת מאחורי הקלעים בהיכל מנורה לאבא, להיעדרות שלו מהמופע, אבל באמת, היית רוצה שהוא יהיה שם? ברור שהייתי רוצה שהוא יהיה שם, איזה שאלה. אני תמיד אוהב אותו, זה לא משנה כמה, גם הוא יצא לי רע וגם לא, לא משנה כמה, תמיד אוהב אותו. אני חושב שאני הכי צריך לחוות אותו, במיוחד באיפה שאני נמצא היום. This is love. היו לא מעט שחשבו שסטטיק ובנאל לא יעמדו במבחן הזה. הטענה הייתה שהקהל שלהם יישאר לצידם לכל היותר ביוטיוב, וכשצריך יהיה לשלם כסף על הופעה שלהם, הילדים יישארו בבית. אז אמנם קצב המחירות שלהם לא היה מהיר כמו זה של עומר אדם, אבל הם בהחלט הצליחו למלא את כל 8,000 המקומות שהיו בהיכל מנור המבטחים בתל אביב, וכבר הכריזו על המופע השני. אתם מוכנים? הוקל לכם כשהתבשרתם על הסולד אאוט? אחד השני. אין דבר שאתה רוצה לראות יותר כשהמסך הזה נפתח בסיסויים, אין דבר שאתה יותר רוצה לראות מאת כל ההיכל מלא לחלוטין. זה ההזדמנות של הקהל, להגיד לך, הנה, באמת אוהבים אותך. מסכים המסכים, נכון, טם, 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 להבות. וואו, איזה חם היה. עכשיו לא ידעתי את זה, עכשיו. אני חושב שאני אקבל קביעה. שמו לי כמות מטורפת של ספרי לשיער. אני אומר לעצמי, איזה דליק אני. קרנבל פה, כמו בסן פאולו, אז בואי תקשיבי לי נימי. אנחנו כל הזמן מנסים לשנות. חינכנו אותם. לסטטיק ובנאל אתם הולכים לראות פה משהו שלא היה. תמיד. כל פעם. כל פעם. אז פה תאכזב כאילו דווקא ברגע הזה, במומנט הזה. זה בהחלט היה מופע מושקע מאוד. היו שם אש ואשן, וידאו ארט מרשים, מסך שנפתח, במה שעלתה וירדה, עשרות רקדנים, מאות תלבושות, מחווה מרגשת לדני סנדרסון שעשה מערוף ועלה לבמה. ואפילו מקהלת גוספל שעברה מקודש לחול. על כביש החור, הוא פסר, שוטף אותנו. דענו שאנחנו מאוד מגזימים פה, שאנחנו שואפים להרבה יותר ממה ששאפו. אבל זה האופי שלנו. עכשיו גם להופעה הבאה אנחנו שואפים להופעה. אפשר בקלות להיות צינים כלפי התופעה הזאת, אבל קשה שלא להעריך את העבודה הקשה של השניים האלה שמצליחים בכל פעם לכבוש פסגה חדשה. הם קוראים לעצמם רודפי חלומות, אבל האמת היא שסטטיק ובנאל רצים כל כך מהר שהחלומות שלהם לא עומדים בקצב. יש כל כך הרבה דברים שאני רוצה, אבל כאילו... אני מבסוט במה שיש לי, לא רוצה כלום. רוצה שלום. לא, אני רוצה שיהיה להורים שלי נחת. שאבא שלי, ביום שאבא שלי יגיד לי, אתה לא צריך להיות עורך דין יותר? לא, הוא עדיין, אם עכשיו דבר איתו, הוא יגיד לי, מצוין, אתה דובר מזה, שיהיה עורך דין. ביום שהוא יגיד לי, אתה יודע מה? תודה בוב. זה היום. זה. תן לי את זה, אחי, סיימתי.